אהלן חברים, בצלאל, מייסד מכינת ליאל, מכינה קדם צבאית לנוער בסיכון, ונבחרתי על ידי קשת במפעל הפיס להיות אחד מגיבורי השנה. בואו איתי להכיר את הבחינה. מכינת ליאל עיקר פורה לנערים על רצף הסיכון מגילי 18 מגיעים לפה לתהליך של שנה, שבסוף התהליך של שנה אנחנו מכשירים אותם לגיוס משמעותי כדי לנצל את הזמן שלא יחזרו לשטויות. אז הם עובדים פה במכינה ושיפוץ החדרים בהם המשק, בעלי חיים, פינוי. בשעות הצהריים הם מתכנסים שיעורים יותר עיוניים, סדנאות כלכלה, מנהיגות, התבטאות, והדבר היפה והמרגש ביותר שהפרויקט הזה הוא פרויקט הנצחה של ליאל גדעוני. בואו תכירו את עוז. אני עוז, בוגר מחזור ג' של המכינה. גדלתי באותו שכונה עם בצלאל. הייתי נער קצת מבולבל ולא ידעתי בדיוק מה אני רוצה מהחיים. ואחר שנה באמת משמעותית שהיה לי, הפלחתי להתגייס לצבא. חזרתי, עשיתי סגירת מעגל. היום אני עובד בתור מדריך במכינה. וכל זה בזכות בצלאל. וואלה, הוא הגיבור שלי, תצביעו לו.